גולשים יקרים, אני בתחזית הזאת, תחזית השנתית, מתכוון לתת איזושהי תמונה פחות או יותר לגבי כל מזל ומזל, כשאני יודע בהחלט שיש מקום למה שנקרא לטווח טעויות, ואפילו לקרוא את זה בשפה של העם, פספוסים. אלה שמאמינים, אז אם קורה משהו בערך, ואומרים יופי זה קורה, אלה שלא מאמינים גם אם זה קורה, אומרים זה במקרה. אני מוכרח להגיד שהאסטרולוגיה זה לא מדע, מי שאומר שהאסטרולוגיה זה מדע הוא טועה ומטעה, האסטרולוגיה יש הרבה מאוד כוח בגלל שהיא חיה הרבה שנים, אבל אם נדבר על רפואה, שזה עכשיו מדע, 3 רופאים עושים, מסתכלים על איזשהו צילום רנטגן, אחד אומר שבר, אחד אומר צדק, ואחד אומר שום דבר ואחד מהם צודק. אם זה נכון לגבי האסטרולוגיה, לגבי הרפואה, אז בוודאי זה יהיה נכון גם לגבי האסטרולוגיה. דבר נוסף, אני מודע לזה שאי אפשר לדבר על מזל ולהגיד 8% באוכלוסייה, בערך יש בכל מזל, יהיה להם ככה או יהיה להם ככה. אבל אני לוקח את הדברים הבסיסיים שלהערכתי יהיו, אכן יתאימו. דבר נוסף, כשאני מדבר על מזל, זה כמו שאני אומר קפה. קפה יכול להיות שחור, יכול להיות עם חלב, יכול להיות נמס, יכול להיות טורקי, זאת 1001 אפשרויות של הקפה, אבל אף פעם קפה לא יכול להיות תה. זאת אומרת שדברים בסיסיים מתאימים לכל מזל, ויש מקום למה שנקרא להידבר על המזל עצמו, ואיתו ככה להתנהג. לכן אני רוצה שתיקחו בחשבון שאני אדבר בצורה מאוד מאוד כללית, אבל אשתדל להיות כמה שיותר מדויק, וכפי שאמרתי קודם, אסטרולוגיה זה לא מדע, ובאסטרולוגיה מותר, ברפואה מותר לטעות, באסטרולוגיה גם. 41 שנה אני באסטרולוגיה, יש להניח שטעיתי אולי, על טעויות לא סיפרו לי, אבל הצלחות כן סיפרו, והצלחות לא מעטות. ואם אני הייתי קשקוש, הייתי נעלם, אם לא נעלמתי, סימן שיש מקום גם לאסטרולוגיה וגם לי כאסטרולוג. אז זאת הקדמה, ואני אדבר עכשיו על כל מזל ומזל. ועכשיו הגענו למזל הרביעי, דיברנו על קשת, ליבי, דלי, ועכשיו אני מדבר על מזל דגים. מה שברור אצל דגים, שזה אחד המזלות הדואליים, לא אמרתי את זה קודם על קשת גם, מזל דואליים שהם כפולים. הנה בזמן הדגים הם 2 שכל אחד שוחה לכיוון אחר. לגבי הקשת זה לא קשת, זה אדם מחזיק, חצי בן אדם, חצי סוס שמחזיק קשת, זה קשת ולא קשת. גם זה מזל דואלי, תאומים זה מזל דואלי, ומאזניים זה מזל דואלי, ונדבר עליהם מיד. מזל דגים זה אחד המזלות היותר רגישים בגלגל, היותר אכפתיים לגבי כל העולם, יש להם קושי אדיר לדאוג לעצמם, הם עסוקים כל הזמן לדאוג לאחרים, ובשנה הזאת הם יהיו קצת יותר אגואיסטים וילמדו קצת לשמור על עצמם ולראות את הדברים הרבה יותר מה שנקרא פרקטיים, הם יהיו יותר פרקטיים מאשר חולמנים ונאיבים וטובים ורגישים ונרגשים. זאת שנה מיוחדת בעיקר לבוגרים שבכם, זאת אומרת בבני 50 ומעלה, זאת תהיה שנה שבהחלט תדבר על פוריות גם בעבודה, גם בקשרים הזוגיים, הגרושים גרושות שביניכם, השנה ימצאו זוגות זיווגים מה שנקרא טובים, בעיקר אני ממליץ על קשר מצוין עם מזל בתולה, והקשרים הטובים יהיו בין היום הולדת, בסביבות פברואר, מרץ, אפריל, מאי. אלה 4 חודשים שבהם הזוגיות מה שנקרא תפרח. אני אומר כאן איזושהי הערה בגדול, כשנדבר על איך אמרתי קודם, על מזל יש איזושהי בעיות, אז אם מישהו יכול להזכיר מזל תלה וישאל אותי על התאריך, יכול להיות שיש בו הרבה מאוד בתולה או ההפך. זאת אומרת, אני אהיה פתוח לזה שיהיה לכם קשר, תדברו איתי, אני אתן את ברכת הדרך או הודיע אחרת.
זאת שנה שבעיקר אתם צריכים להיות זהירים בנושא של הבריאות, כי להערכתי כל נושא של בעיות, לא רוצה לדבר על דברים מסובכים, אבל יכול להיות שיהיו דברים מסובכים בשבילי זה מחלות כרוניות או מחלות חלילה סופניות, לכן צריך להיות זהירים ולא לתת לגורל לתעתע בכם. מבחינת העבודה רואים איזושהי חתירה לעצמאות לאלה ששכירים עם הרבה מאוד עשייה וחיוב בעשייה והצלחה גדולה. לגבי זוגיות, תהיה זוגיות טובה, בתוך הזוגיות הקיימת אתם ילידי דגים תהיו יותר אסרטיביים ותתחילו לחשוב על עצמכם. בגדול שנה טובה, נחמדה ולא כמו השנה הזאת שהייתה לכם לא סימפטית.